שלום חברים, מה קורה? היום רציתי לדבר על הנושא של מכירת סקינים של CSGO וגם אפשר למכור עוד כמה דברים, משחקים כמו דוטה 2, Team Fortress, Payday וכרטיסים של Trading Card של Steam. יש לנו את האתר הזה שנקרא Opskins, הרבה אנשים רוצים לדעת בעצם איך, שאלו אותי הרבה פעמים איך אני יכול למכור את הסקינים שמשיגים בטריידים ב-CSGO וכולי והוצאנו אותם בדרופים, למכור אותם ולהוציא את זה לכסף אמיתי לפייפל שמחוץ למשחק, להשתמש בכסף הזה בשביל מה שאני רוצה, כן? אם זה קנית ב-eBay וכולי, לא יודע, מה שאתם רוצים עם הכסף. אז יש לנו את האתר הזה שנקרא Opskins, בעצם אנחנו נכנסים אליו דרך Steam, או נרשם באתר הזה. ברגע שנכנסנו לאתר הזה יש לנו אפשרות לעשות סל, אנחנו בוחרים את הסקין שאנחנו רוצים, מוצאים יותר בחירה באתר הזה, ואז נשלח אלינו הצעה של בוט, טרייד מהאתר הזה, הוא לוקח מאיתנו את הסקין, ומכר באתר הזה. האתר הזה באמת שהשתמשתי בו הרבה פעמים, זה אתר מאוד מומלץ, כמו שאתם רואים גם, אתם יכולים לקנות בו גם סקינים במחירים מאוד טובים, במבצעים שיש פה לפעמים סקינים מאוד יקרים, או סכינים מאוד מטורפים, של CSGO שדרך כלל נמכרים במרקט במחירים מאוד גבוהים, אתם יכולים לקנות אותם פה בהנחות שהאתר עושה, אני מסבסד את זה, אני לא בטוח הם עושים את זה, אני בטוח שיש להם כל מיני שיטות. כמו שאתם רואים, יש פה את כל הסכינים הגניבים של CSGO שכולם אוהבים, את הסכין הזאת, אם אין לו את הסכין הזאת, CSGO הכי כיף, זה האנימציה שלה. כן, קוראים לזה המחירים פה, וגם אתם, יש לכם סכין, תוכלו למכור אותה פה ולקבל עליה כסף, להעביר את זה לפייפל. כמובן שיש כמה ימי עסקים עד שזה מגיע לפייפל, ויש איזו עמלה מזרית שפייפל לוקחים, אני לא בטוח שזה פייפל, אופסקינס מורידים את זה, אני בטוח שזה אופסקינס, לוקחים את הכסף לזה עצמם, זה כמה אחוזים, ואז אתם רואים כמה כסף נכנס לכם לפייפל. כמובן זה כיף, עוד פעם, כסף נכנס לחשבון האישי שלכם בפייפל. זה הכל, אז אם יש עוד שאלות בנוגע לאתר הזה, כל נושא ב-CSGO, אשמח אם תשאלו, במיוחד אשמח אם תתנו לייק ותתנו סאבסקרייב לערוץ שלי, זה הכל, שיהיה לכם peace.